אז חברים יקרים, מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו זה סשן של 4 דקות עבודה ממש מאומצת, מה שנקרא טאבטה. זה יהיה 20 שניות עבודה, 10 שניות מנוחה. 20 עבודה, 10 שניות מנוחה. אני מציעה לקחת משקולות בידיים שיש לנו בבית, כן? קופסאות שימורים יכולות לעשות לגמרי את העבודה. ובואו נתחיל ונראה מה יקרה. אוקיי, ומכאן אנחנו מתחילים. המשקולות שלנו שהם השימורים, כן? בידיים, בלי הפסקה. זה הקצב. למעלה, לרדת לסקווט, לדחוף מכפות הרגליים. למעלה. לעצור. אוקיי, הסשן הבא שלנו הולך להיות אירובי. אוקיי? זה אומר שהדופק יהיה הרבה יותר גבוה, ואנחנו משתמשים עדיין במשקולות, לוקחים את המשקולות אל הרצפה, קופצים, עולים למעלה. קופצים, עולים למעלה. קופצים, עולים למעלה. בלי לעצור, להסדיר את הנשימה תוך כדי. למעלה. אוקיי. הסשן הבא שלנו יהיה סשן של כוח. אז ניקח את המשקולות, לנג' ובייספ ביחד. לאחור, ואני רוצה שתשמרו כשאתם יורדים לאחור, 90, 90. הזווית של הברך. אוקיי, נעצור. הסשן הבא שלנו, סשן של אירובי. אנחנו הולכים לעשות ג'אמפינג ג'קס יחד עם המשקולות בידיים. 20 שניות בלי הפסקה. שימו לב, הידיים עולות רק עד גובה הכתפיים, לא צריך יותר מזה. לעצור. אוקיי. הסשן הבא, סשן של כוח. זה אומר שהמשקולות יישארו בידיים, אנחנו יורדים למטה, ידיים אל הרצפה, ולהעביר את בית החזה מעבר לכתפיים. אתם תמשיכו, אני רוצה רק לבקש, לא להוריד את האגן. גב עגול, פוש-אפ. למעלה. סשן הבא, חוזרים לאירובי. אז יש לנו כמה שניות מנוחה, ומכאן, עקב לפתוח. עקב לפתוח. עקב. לא לעצור. אוקיי, סשן הבא. יש לנו כוח. נשתמש במשקולות שלנו. לרדת אל הרצפה, להחזיק למעלה. מפה למעלה. למעלה. לעצור, 10 שניות מנוחה. יש לנו אירובי. הפעם אנחנו רצים במקום. המשקולות עדיין בידיים. ריצה מהירה. אם אני עושה את זה בזווית, אני מנסה להרים את הברכיים גבוה. ולהחזיק. בלי הפסקה. בלי לסדר את השיער, כמו שאני צריכה לעשות עכשיו. לעצור. 10 שניות הבאות זה נשימה וסיימנו. כל הכבוד, מקווה שהרמתי לכם את הדופק. כל הכבוד לכם.